אתמול היה לאורי, הבן שלי, יום הולדת. אבל הוא לא הגיע. מדמיינת את כל הערים שטיילתי בהם בנפאל. אורי, תסתום את הפה כבר! הסיפור הוא בעצם בהשראת החיים שלי והמערכת יחסים שלי עם אמא שלי. זה ילד שרוצה שאמא שלו בעצם בסופו של דבר תראה אותו ותהיה מודעת לדברים שהוא עבר בחיים שלו. וזה גם אמא שבעצם מנסה למצוא את הלינק ואת החיבור בחזרה לילד שלה. יעל מביאה המון ניסיון מהבמה הרפרטוארית. היא סטורי טלרית, היא ממש יודעת איך מספרים סיפור. בעבודת משחק שלה מביאה חיים וחיות ושמחה שאי אפשר לא להתאהב בה. השימה מעוררת השראה באנשים אחרים, להיות קשובים יותר למערכות יחסים בחיים שלהם. אנשים צריכים לתפוס גם את הדמות של האמא ואת המסע שהיא עוברת וגם את הכאב של הילד, שאני חושב שזה כל מה שרציתי.